נתחיל. אנחנו במשנה במסכת שביעית, פרק ד', משנה ו'. אומרת המשנה, המזנב בגפנים, המזנב בגפנים. עד עכשיו אדם שעמלק היה מזנב. אז עכשיו אומרת המשנה, אדם שמזנב בגפנים. זה באמת בקדש של הזנב. אדם שמזנב בגפנים. מזנב בגפנים, הכוונה, בדרך כלל, עושים את זה כדי שהגזע יתעבה. מוריד את הזנבות של הגפנים כדי שהגזע יתעבה ויצבור כוח. אבל כאן, בשנת השמיטה, אסור לעשות כזה דבר, לגזור את הגזע כדי שהוא יוסיף כוח. אבל מה שהוא כן עושה, הוא רוצה לזנב בגפנים כדי לקחת את העצים לצורך הסקה. הוא צריך את העצים האלו. הוא לא עושה את זה בשביל שהגזע יקבל כוח. זה מלאכה שאסורה לעשות בשנת השמיטה. אז המזנב בגפנים והקוצץ קנים, אותו הדבר, אדם שקוצץ קנים, הוא רוצה לקצוץ קנים לצורך הסקה, הוא צריך אותם. אז רבי יוסי הגלילי אומר, ירחיק תפח, ירחיק תפח מהקרקע, או בגפן ירחיק תפח מאיפה שרגילות בדרך כלל לקצוץ בשביל לעבות את הגזע, אז הוא ירחיק תפח, ומשם מותר לקצוץ. כיוון שהוא לא מתכוון לצורך מלאכת העץ, הוא מתכוון לצורך דבר המותר. מה עושים בגפנים היום? היום עושים אותם לפני... מה עושים? כל צחור. את כל הגזע? לא, שיהיה מעיניים, כמה עיניים. כל שנה עושים את זה. אבל עכשיו בגלל השמיטה עושים את זה לפני ראש השנה. עכשיו הוא בזמן הזה גוזרים. באמצע החורף. עכשיו, לפני חודש אפילו, אבל בשמיטה שנה הבאה הם זימו את זה לפני ראש השנה. טוב. אז אומרת המשנה, המזנב בגפנים. רבי יוסי... רבי יוסי הגלילי אומר, ירחיק תפח. רבי עקיבא אומר, קוצץ כדרכו בקרדום. או במגל ובמגירה ובכל מה שירצה. לדעת רבי עקיבא, מותר לקצוץ כדרכו בלי להרחיק תפח. מרחיק תפח או מהקרקע בקנים, או אם זה בגפנים, אז מרחיק תפח מאיפה שהוא רגיל לקצוץ. קוצץ תפח ישיר יותר, כן, נכון, כדי שזה לא ייראה כאילו הוא עושה את זה למלאכת העץ. אבל רבי עקיבא אומר קוצץ כדרכו, בקרדום או במגל או במגירה ובכל מה שירצה. אילן שנפשח, קושרים אותו בשביעית, לא שיעלה, אלא שלא יוסיף. אילן שנפשח, זה אילן שנסדק, התחיל להישבר. אז מותר לקשור אותו, להעלות אותו בחזרה, אבל לא בשביל שהוא יתאחה, אלא רק בשביל שלא יוסיף להישבר ו... איך? יתאחה. לא, הוא יתאחה אם אתה תקשור אותו חזק ותצמיד אותו. אל תצמיד אותו. רק תמיכה, רק תמיכה מותר. להוריד אותו לגמרי. יש בו פירות? כן, והפירות האלה הם כבר ראויים לאכילה או עוד לא? ההבדל הוא יהיה כזה, אם הפירות האלה הם ראויים לאכילה, אז יהיה מותר לקטוף אותו. אבל אם הפירות לא ראויים לאכילה, אז אתה מפסיד, אתה מאבד פירות שביעית. הפירות עדיין בוסר, לא ראויים לאכילה, אז תחכה עד שהם, תן לו תמיכה, עד שהפירות יבשילו. כשהפירות יבשילו, אז יהיה אפשר לשבור את הגזע ולהוריד אותו לגמרי. משנה זין. ממתי? ממתי אוכלים פירות האילן בשביעית? ופגים משיעזריכו, פגים משיעזריכו, אוכל בהם פיתו בשדה, בחלוק הולס לתוך ביתו, וכן כי הוא יוצא בהם בשער שני... שבוע?
בשער שני שבוע חייב במעשרות. יפה מאוד. אז מיד, זה מה שהמשנה, מיד מה שאתם שאלתם, זה מיד מה שהמשנה אומרת. אסור לאדם לאכול פרי בשנת השמיטה אם הפרי הזה עדיין לא ראוי לאכילה, כיוון שהתורה אמרה והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה, וחכמים דרשו לאוכלה ולא להפסד. האדם אוכל פירות שהם עדיין לא ראויים לאכילה, אתה מאבד את הפירות. אתה לוקח פרי שהוא עדיין... שהוא ראוי לאכילה איכשהו ככה? תכף נראה, מה זה ראוי לאכילה? המשנה אומרת... יש מלון למשל, הוא טעים גם שהוא בוסר. אז תכף נראה, הגמרא תגיד, לא מדובר על מילונים ועל זה, כי זה חכמים אסור לו מצד ספיחין. זה נגיע לזה בפרק ט' לספיחין. אנחנו מדברים פה עכשיו על פירות האילן. פירות שגדלו בשנת השמיטה. והפירות, בזמן שהם בוסר, אז הם לא ראויים לאכילה. אם אתה אוכל את הפירות בזמן שהם בוסר, אז אתה מאבד פירות שביעית. והתורה אמרה לא אוכלה ולא להפסד. אז ממתי יהיה מותר לאכול פירות האילן בשביעית? אז ב... בתאנים וענבים, אז יש שני שיעורים. יש שיעור שאנשים רגילים לאכול בשדה, ויש שיעור שאנשים רגילים לאכול בבית. בגלל שכנראה הייתה הרגילות שלהם שבתאנים, יש זמן שהתאנה מגיעה לאיזה שלב מסוים, ואז אנשים רגילים בשדה לקטוף ולאכול. הוא עדיין לא יביא מזה ארגז לבית. לבית הוא יחכה עוד קצת. אבל בשדה הוא יאכל ככה כמות שהוא. בשלות הראשונות. הם עדיין לא בשלות. הבשלות הראשונה, אתה מתכוון. חצי בישול זה, חצי בישול. כן, שזה חצי בישול. זה הולך להיות רפאים כבר. כן, אז הוא. וגם שם בשדה אין לו הרבה מה לאכול. יש כאלה קשים כאלה קצת, והם עדיין... הוא אומר, אני ארקח אותו. אני אעשה לו את התיקון שלו. ברוך אתה אדוני מלך העולם שכל הכל. יש איזה חידוש שאומרים בשם הבעל שם טוב, אבל אני ראיתי את זה בבן איש חי שכותב את זה אחר כך, שכתוב בתהילים, רעבים גם צמאים נפשם בהם תתעטף. אז הבן איש חי כותב, הוא מביא את זה בהקדמה לספר לשון חכמים, שבכל אוכל אז יש נשמות מגולגלות שהן באות, על, באות ל, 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 לתיקון שלהם על ידי הברכה שהאדם מברך. בוא לפה, אין פה מזגן, בוא. אצל החסידים שווה הרבה. נכון, אני יודע, אתה עולה. איפה הקוסטי שלו? לא יודע מה גילו לקוסטי. אז כן, המזגן מייבש אותו. זה הסיוט שלי הכי גדול. אז אמרתי לך שווה פה. אה. קח גם את זה. יש שם מגן אחד. כל אוכל... כל אוכל או מיני האוכלים, האמת שלא רק במיני האוכלים, יש גם במיני, גם אפילו בדומם, השם ישמור, יש נשמות מגולגלות שנמצאות בכל מקום ומקום. כשבזה הבן ישחי כותב, יש פעמים שהאדם הולך לאיזה מקום והוא לא מבין על מה ולמה הקדוש ברוך הוא הביא אותי לפה. אני לא עשיתי פה שום דבר, היה צריך להגיע להיפגש עם איזה בן אדם או לעשות איזה משהו באותו מקום, והוא שום כלום, הוא לא עשה שם שום דבר. סתם, הוא כאילו הלך סתם. שרף דלק, שרף זמן, איבד אנרגיה, יום עבודה, אני יודע מה העניינים, נעליים. אז הבן ישחי כותב, מהשם מצעדי גבר קוננו ודרכו יחפץ. לפעמים, הקדוש ברוך הוא צריך את הדרך שלך, ודרכו יחפץ. הוא צריך רק שתלך. למה? כי לפעמים, כשאדם הולך באיזה מקום, אז יש איזה... נשמה שהיא שייכת לשורש נשמתו. זה מושגים רוחניים שאנחנו לא יכולים לתפוס אותם בשכל שלנו, אבל אולי במשהו ככה בשביל להבין, אז זה כמו ענף שיש בו כל מיני עלים, יש עלה ועלה ועלה, וכל עלה שהוא נמצא בענף, אז הוא קשור לענף הזה. אז יש פעמים שאדם, יש איזה שורש, יש איזה נשמה שהיא משורש נשמתו, שהיא נמצאת, לא יודע למה, אבל היא נגזר עליה שהיא תהיה באותו מקום, מגולגלת.
אפילו בדומם, באבן, בכביש, בעץ, והאדם הזה צריך לעבור שמה כדי למשוך את אותה נשמה, כדי שתתוקן אותה נשמה על ידי ההליכה שלו. אז בשביל זה... אז זה בלי ברכה, זה עוד לא קשור לברכה. זה מהשם יצעדי גבר קוננו ודרכו יחפץ. הקדוש ברוך הוא צריך את הדרך, שתלך לשם, אפילו שלא תעשה כלום. עצם ההליכה זה טוב, לכן הבן ישעי בלשון חכמים כותב שהיו אומרים, כשהולכים בחכמים, כשהיו הולכים לפעמים לשדות, אז היו אומרים, בפרט בימי ניסן, כמו שנראה את זה בעזרת השם בחודש ניסן, בפרט בחודש ניסן, היו אומרים, מזמור לדוד, אבו להשם בני אלים, אבו להשם כבוד ועוז, ופתח אליהו. כיוון שהמזמור הזה ופתח אליהו, אז יש לו כוח גדול לבירור ניצוצי הקדושה. לתקן את הנשמות שנמצאות. בברכת האילנות אומרים את זה, נכון. אבל לאו דווקא בברכת האילנות, אבל יש חי כותב לפעמים, יצא אדם לסוח בשדה, ויאמר את המזמור הזה, הוא מעריך, בכל אופן, אז הוא כותב שמה, על רעבים גם צמאים, נפשם בהם תתעטף. הוא אומר, אתה יודע למה אנשים רעבים לפעמים? או שהם צמאים? בגלל שנפשם בהם תתעטף, הנשמות מתעטפות באוכל או במשקה, והאדם צריך לתקן את האוכל, צריך לתקן את הנשמה, אז על ידי שהוא מברך, אז הוא מתקן את שורש הנשמה. לכן, הבן איש חי מבאר, שלושה שאכלו על שולחן אחד, ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזה בחי מתים. למה? הוא אומר, אכלת רק את המתים, אכלת רק את הנשמות, לא תיקנת אותם, לא העלית אותם. אבל אם אדם היה אומר דברי תורה, אז הוא היה מתקן את הנשמה, היה מעלה אותה למעלה, ואז היה מסתדר. וכתוב לא דווקא הוא כותב שלפני ברכת המזון אומרים את דברי תורה לפני ברכת המזון. אבל גם הברכה היא נמצאת פה, וגם דברי תורה, הברכה, דברי תורה וברכת המזון, שלושת הדברים. טוב, על כל פנים, אז אדם שאוכל את פירות האילן, ממתי מותר לאכול את הפירות של האילן? פרק ד' משנה ז'. ממתי אוכלים פירות האילן בשביעית? הפגים, מי שיזריחו. פרק ד' משנה ז', יש לך פה? הפגים, מי שיזריחו, מזמן שהם מתחילים להאדים, אז אוכל בהם פיתו בשדה. ללקט ולהכניס לבית עדיין אסור, בגלל שזה עדיין לא בישול שרגילים להכניס לבית, אז יש כאן הפסד של פירות שביעית. אבל ללקט ולהכניס, ללקט ולהשאיר בשדה, זה אפשר. ביחלו, כונס לתוך ביתו. אם הם גדלו הרבה, זה כבר הבשיל, כמו שאומרים היום, תהליך הבחלה. הבחלה זה ההבשלה שהם רגילים להבשיל, אז מותר לו לכנוס לתוך הבית. וכן כיוצא בהם בשאר שני שבוע, חייב במעשרות. בשאר השנים, שאז שייך הפרשת תרומות ומעשרות, בשנת השמיטה לא מפרישים תרומות ומעשרות, אבל בשאר השנים שחייבים בהפרשת תרומות ומעשרות, כל זמן שהתנים עדיין לא הגיעו לשיעור הזה שביחלו, אז עדיין הם בוסר, וכל זמן שזה בוסר אז לא חייבים בהפרשת תרומות ומעשרות. אבל מזמן שזה כבר הגיע לשיעור שביחלו, אז חייבים בהפרשת תרומות ומעשרות. מזמן שמכניס את זה לבית, חייב בהפרשת תרומות ומעשרות. לפני כן, אם הכניס בוסר לבית, עדיין לא נגמר המלאכתם. עדיין יהיה פטור. בוסר, אבל בוסר מעשרים? לא. לא. לא מברכים עליו. מה? לא מברכים עליו, אם אני אפשר לשמי שאותו יכול בוסר. לא חייב לברכות תרומות מעשרות. לא הגיע לעונת המעשרות. לא, אסור לו, בברכה ראשונה, זה הכל. תלוי, אם זה ראוי לאכילה. בוסר, אולי לאחד זה ראוי לשני. הוא שברך עליו שהכל. הרב שלמה זלמן אוירבך, הוא כותב שזה שייך בזמנם,
שבזמנם עוד היו אוכלים בוסר. היום, אז בזמנם, לפי השיעור הזה, אז מזמן שהתיינים הגיעו לשיעור כזה של מי שיזריחו, אז יהיה אפשר לקטוף את הפירות בשדה. הוא אומר, אבל היום אנשים לא רגילים לאכול בכלל בוסר. ואז... כן, יודע, ככה, היום אומרים שלא רק שלא לאכול, זה גם מזיק לבריאות. אז אנשים לא רגילים. אתה יודע, אם היה מחכה זה היה טוב. אנחנו לא מדברים כאן עם אנשים שמחכים. אז אם כן, יוצא שכיוון שאנשים לא רגילים בכלל לאכול את הפירות האלו, אז אסור לקטוף את הפירות האלה בשנת השמיטה. אלא שאם הוא יקטוף את הפירות, אז יוצא שהוא מזיק לפירות, הוא מפסיד את הפירות שבעית. והתורה אמרה, ולא אוכלה ולא להפסד. לכן היום אסור לאדם לקטוף פרי בשביעית, בשנת השמיטה, כשהפרי עדיין בוסר, ויגיד אני אוכל אותו כמות שהוא. מה פתאום, אסור. זה בוסר, לא רגילים לאכול אותו ככה. לא, מבחינת העובדם שלו, לא משהו שתיקח אבוקדו, הוא בחר או קשר, פשוט לא שיתבשר. אבוקדו זה משהו... זה אבוקדו, אם תגידו אותו לפני הזמן... נכון, נכון. כמו למשל עגבנייה. עגבניות הירוקות, זה לא קצבים אותם כשהן ירוקות ירוקות. יש זמן מסוים שאם תקטוף אותם, אז הם יתחילו להאדים. אבל אם אתה תקטוף אותם לפני שהם יקבלו בכלל נטייה להאדימות, לעולם הוא יישאר ירוק. היא תרכיב כשהיא ירוקה. כן? אז למשל, לקטוף את העגבניות כשהן ירוקות, או את הבננות כשהן ירוקות. אבל הם יעברו תהליך הבחלה, והם יצהיבו, והעגבניות יאדימו, אז זה בסדר. זה התהליך. ולכן גם מה? בננות קוטפים אותם ירוק. קוטפים ירוק, כי אם לא יקטפו ירוק... לא, זה לא קשור, צריך גז. איך? לחדר עם גז. הפחלה עם גז. עם מה? גז. לא יכול לאכול את הבננה אם לא תעבור הפחלה. זה לא... אי אפשר ל... מה? אה, כן? לא, הם אוספים חלק מהאשכולות בצבעים שונים לספק לך יותר זמן, כאילו להלך לך את הזמן. אחר כך זה נגיע להתחלה. הרענו כל מה אתה אומר. כן, אבל זה לא שריגל. מה זה הזמן? הוא תהליך איזה זמן. הוא לא יכול לאכול את המעט. כן? כן, זה לא שריגל. זה היה על שלחן שלי, זה מבורך. אבל זה עדיין נשאר ירוק אחרי זה? כן, אבל הוא מפחיל. זאת אומרת, הוא לא ראוי... הוא מגיע לחנות לבית, זה איזה בנה. אבל הוא לא ראוי להאכילה לפני כן? לא. לא מצד שהוא ירוק. אם הוא יהיה צהוב, בלי הבחלה. אם הוא לא יעבור הבחלה, גם הוא לא יצטרך. לא יהיה ראוי להאכילה? אם שיהיה קשה כזה ככה, כמו שירות מושל הבית. לא עושה, הוא עושה יבש בפה. כן, כן, זה בוסר כזה, כאילו בוסר. מה עושים לו בהבחלה? גם לגבי הפרשה של התרומות ובעשרות, אז גם כן, אז עושים את זה אחרי ההבחלה. שאז הוא ראוי להכין, עושים את זה לפני ההבחלה גם כן. מה זה? את התרומות ובעשרות. לא, זה כשזה מגיע לשוק, לא, שוק בסדר, שם עושים את זה. אבל זה הדרך שלו, ככה קוטפים אותו, ככה זה מתנהל. לא, הבחלה עושים אותו אחר כך, אחרי ההבחלה. אתה מתורא על המשטח, שמים לך שקית או משהו. אחרי ההבחלה. זאת אומרת, גם כשהעגבניות הן ירוקות, אז אפשר להפריש תרומות ומעשרות. גם כשהעגבניות ירוקות, אז אפשר להפריש תרומות ומעשרות. אפילו שכל דבר, אז צריך שיהיה גמר מלאכה. הפירות צריכים להיות מבושלים, כאן תגידו לא מבושל, איך אתה מפריש תרומות ומעשרות, זה עדיין לא פרי מבושל, אבל כמובן שזה הדרך שלו, זה התהליך, הבישול שלו, אז זה נקרא בישול, זה נקרא גמר בישולו. כן, אז זה גם לגבי מה שלמדנו עכשיו, התיינים האלו, מזמן שהם ביחלו, אז כונס לתוך ביתו וחייב בתרומות ומעשרות. ישנח את הבוסר משאבים מים. ציון. הבוסר שהביא מים, אוכל בו פיתור ובשדה, גריש, כונס לתוך ביתו, כן? כיוצא בו בשעה שני שבוע, היום במקור. הבוסר זה גם כן ענבים. אז מי שהביא מים, אוכל בו פיתור בשדה. מזמן שכשאתה שוחט, אז הוא, יש בו מים, כונס מים בתוכו, אז מותר לו לקטוף את זה בשדה, אה? מי ציון? כן. אז מותר לקטוף את זה בשדה ולאכול.
אבל רק בשדה, אסור לך לקטוף ולהביא לבית. זה עדיין שיעור שרק בשדה אוכלים. אבל אם הוא הבאיש, מה זה הבאיש? הבאיש זה כבר התבשל. בדרך כלל הוא רגילים להגיד הבאיש, אנחנו רגילים, ויקב לעשות באושים. ויקב לעשות באושים זה שהוא רצה שהם יהיו טובים. רק זה כמו שלמדנו לגבי לסכל. יש דברים שזה מילה והיפוכו. דבר והיפוכו. כמו סכלו. לסכל זה להוציא אבנים, וגם לסכול זה להביא אבנים, לזרוק אבנים. כן? זה אותו דבר. זה לא? פה אתה זורק את האבנים מפה, פה אתה זורק את האבנים מהשכה. פה אני מוציא, פה אני מכניס. פה אתה לוקח, לסכל גם להרים וגם לזרוק. כמו לדשן. לדשן זה גם להוציא את הדשן, וגם לא לשים דשן, כמו שהיה במנורה. זה רש"י בסוף פרשת תרומה. אז איש כונס לתוך ביתו, כיוון שהוא כבר הגיע לידי בישולו, וכן כיוצא בו בשאר שני שבוע חייב במעשרות. אם הגיע, הענבים הגיעו לשיעור כזה שכבר רואים את החרצנים שמבפנים, אז זה כבר הגיע לזמן בישולו, וחייב חייב במעשרות מהזמן הזה. לפני כן אז עדיין לא נקרא הגיע לעונת המעשרות, ומהזמן הזה אז מותר בשנת השמיטה לקטוף את הפירות ולהכניס אותם לתוך הבית. זה כבר הגיע שיעור שנקרא שראוי להכילה גם בתוך הבית. הלאה, משנת ת', גילי. יש כאלה שנכנסו שלא בשביל הבית, אז הם קוטש וסח בשדה. קוטש בשדה זה טעים, זה הדבר השלישי שדיבר שאנחנו מדברים עליו. פוצע ואוכל בשדה. היו אוכלים את זה. מה הכוונה פוצע? מה זה? מה הכוונה פוצע? אכלנו איזה מלח, פוצע אותו. ואוכלים את זה בשדה. מה, זית? כן. מה, שם לו מלח? גם כשהוא בתוך השדה. לא, בלי מלח, לא יודע אם הוא שם מלח. איך שזה מר? אז בשביל זה הוא פוצע אותו. הוא פצח אותו, אז המרירות שלו מתמתקת קצת. כך הוא מרקח אותם. דופק עליהם עד שהוא מרקח אותם. המיץ שלהם אף החוצה. איך? אין להם עוד מיץ, הם קשים, אז אתם הם קשים. מה, ירוקים? כן, ירוקים. אתה רוצה להם מכות, אתה רוצה... המשנה אומרת, רק שתהיה לנו אינדיקציה, מי שיכניסו רביעית לשאה. רביעית, אתם יודעים כמה זה רביעית? כמה זה רביעית? 86 גרם, 86 מיליליטר. 86 סיסי. רביעית. כמה צריך רביעית? מי שיכניסו רביעית לשאה. שאה, תראו איזה חשבון זה. שאה זיתים זה 8 קילו 200. זאת אומרת שמי 8 קילו 200 תעשה 86 מיליליטר שמן. זה החשבון. 10%. נכון. 10% יוצא שמן. זאת אומרת, מ-8200, 8,000, מ-8 קילו, תעשה 86 גרם. לא, אולי 800. זה 1 חלקי 100. אולי 800. זה לא 10%. זה אחוז. זה אחוז אחד, 1 חלקי 100. זה כשעושים את זה ביד. מה? זה כשעושים את זה ביד. ועושים את זה ביד. 8 קילו? ביד, מי עושה ביד? אני עשיתי 100 קילו. יצא לי 12. זיתים, זיתים ירוקים. איך? 12%. אבל איך קוראים לזה? אבל זה זיתים ירוקים ירוקים. לא, ירוקים ירוקים. אז על זה המשנה מתכוונת. אז על זה המשנה אומרת. אם כשאתה תכניס 8 קילו, יצא לך
86 גרם, אז פוצע ואוכל בשדה. אז מותר לך לקטוף את הפירות האלה בשנת השמיטה ולאכול רק בשדה. אסור לך לקטוף כמות גדולה ולהביא לבית. זה מצב שאין כמעט שמן בפנים, שלא מבושל בכלל. נכון. מה מותר? רק לאכול בשדה. אבל לקטוף כמות גדולה ולהביא לבית, אסור. כי אתה גורם להם הפסד. בזבוז. זה תוגרם להם בזבוז, יפה. מה זה קשור אם אני אוכל את זה? פיית שבת הארץ לכם לא... אין רגילות. בבית לא אוכלים ככה. זה תמיד בזבוז. ועוד פעם, שבת הארץ לכם לא אוכלה, לא אוכלה ולא להפסד. אוכל את זה גם בבית. מה? אם אתה אוכל את זה בשדה, אין רגילות. בשדה זה תנאי שטח. אוכלים בשדה, בבית. אוכלים כמו שזה בבית. זה אז מי שיכניס הוא רבי היית לסייע דע לך סנה לחברך לא תעבי מה שהסנוי עליך אל תעשה לחבר שלך מי שיכניס הוא רבי היית לסייע אז פוצע ואוכל בשדה הכניסו חצי לוג עכשיו עלינו מ-8 קילו אתה יודע חשבון טוב מ-8 קילו 200 אז הם כבר יכולים לעשות 170 מיליליטר, כפול. כפול, במקום 86 גרם, אז יעשה 170. זה חצי לוג. אז כבר 2%, אז הכניסו חצי לוג, אז קוטש וסך בשדה. מקודם, היה אסור לו לסוך, לשמן. היה מותר לו רק לאכול. עכשיו, כבר עלה בעוד אחוז, אז מותר לו גם כן לקטוש ולסוך, להשתמש גם בשמן. הכניסו שליש, אם זה כבר שליש, הגידול של הזיתים כבר הגיעו לשליש הגידול שלהם, זאת אומרת עד עכשיו היה לפני שהם הגיעו לשליש הגידול, או שהם עדיין לא מוציאים אפילו שליש ממה שהם עתידים להוציא, אבל אם הם מתחילים להוציא שליש ממה שהם רגילים, כמו שאמרת מקודם, הם מוציאים 12% נגיד. אז אם הם מתחילים להוציא כבר 4%, זה שליש ממה שהם יציאו כשהם יהיו בגמר הבישול, אז מזמן שהם הכניסו שליש, אז קוטש בשדה וכונס לתוך ביתו. וכן כיוצא בהם בשאר שני שבוע, חייבים במעשרות. אז גם בשאר שנות השמיטה, בשאר השנים, אם הגיע, הזיתים הגיעו לשליש הגידול שלהם, אז חייבים במעשרות. לא בשנת השמיטה. בשנת השמיטה, אז כל זמן שלא הגיע לשליש, אז אסור לו להכניס לבית. מזמן שזה הגיע לשליש, אז מותר לו גם להכניס לבית. בשאר השנים, לפני שהגיע לשליש, פטור ממעשרות, כשהגיע לשליש ואילך, חייב במעשרות. זה ראינו לגבי תאנים, ענבים וזיתים. למה דווקא הדברים האלו? כי בתאנים, הענבים והזיתים, אז שלושת הדברים האלו, הפירות האלו, אז יש שיעור שהוא רגיל לאכול בשדה, תנאי שטח, ויש פירות שהוא... ויש שיעור כזה שהוא רגיל להכניס לבית. אז זה שני שיעורים. אבל בשאר הפירות, אם הוא אוכל בשדה, הוא גם יאכל בבית. מה שהוא לא יאכל בבית, הוא גם לא יאכל בשדה. זה אומרת המשנה. ושאר כל פירות האילן, כעונתם למעשרות, ככה עונתם לשביעית. כמו העונה שלהם, של המעשרות, ככה עונה לשביעית. והמשנה, בפרק א' של מסכת מעשרות, אז המשנה אומרת כל פרי ופרי, כמעט כולם, איזה שיעור, ממתי הוא מתחייב במעשרות. הענבים, הזיתים, גם שם כתוב שם את הענבים והזיתים, התאנים גם כתוב שם, האגוזים, האגסים, שם כתוב כל הפירות האלו, שר כל הפירות. אז שר כל הפירות, הנה חינמי, כמו העונה שלהם למעשרות, ככה העונה שלהם לשביעית. טוב, משנה י', זה דבר טוב היום, כל ה... בייגל היה זה לכבוד הסיום של פרק ד' מה? שנה י' תמר ולך לא תיתן של פרויקס שעובד בשדה זה בדווקא כלך לא תיתן או שיכול להתחיל להתחיל ולשבת לאכול בשדה
אסור לו לבלקל לבלק, אסור לו לתת בכלי. אני מוכר לשים בחולצה. זה לא כלי. או נגיד, הוא עובד במסיף זיתים, שם בכל זיתים, ויושב ויכול לצורם. אין בעיה. תביא לי גמרא במציאה. אתה לא עושה במסיף שלו. מה? זה לא טוב, שוקולד במי שמסר שיעור. משקיע. יש וודקה, כן, יש. כן, אסור לו לשים בשום כלי. גם אתמול הייתה שאלה קצרה. אומרת המשנה, איתמר, תקרא משנה יוד. כן, כמו שכבר דיברנו כמה פעמים, אסור לאדם לקצוץ אילן שעושה פרי. לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן. אילן שעושה פירות אסור לקצוץ אותו, זה איסור דאורייתא. לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן. שאר הדברים, תואר שאומרים בל תשחית, אז זה מחלוקת, האם בל תשחית בשאר הדברים זה דאורייתא או דרבנן. כיוון שכל מה שהתורה אמרה בל תשחית, זה לא תשחית, זה נאמר על העצים, העץ שעושה פרי. השאלה היא, האם אנחנו לומדים מהעצים גם לשאר דברים או לא, אבל בכל אופן, לקצוץ עץ שעושה פרי, זה ודאי איסור דאורייתא ואין בזה חולק. לקצוץ הכוונה היא לזמר אותו, לעקור אותו. אבל, אומרת הגמרא בבבא קמא, שהאדם שקוצץ, אדם שהאילן פירות שלו, כבר לא מוציא כל כך פירות, או שהוא מוציא פירות. אבל אם אני אמכור אותו לקורות, קורות בתינו הרזים, הקורות שוות יותר מאשר יותר מאשר הפירות, אז מותר לקצוץ אותו. אותו הדבר, אילן שיבש, גם אם הוא עץ פרי, אבל יבש, יבש הזה, יתייבש, כן, לא עושה פירות, לא שווה את ההשקעה, אז גם כן, לא טובים, היינו אח. אז מותר לקצוץ את האילן ואין שום חשש. טוב על הצד היותר טוב שיעשה את זה על ידי גוי. אבל גם אם זה לא על ידי גוי, אם האילן לא עושה פירות, הפירות כבר לא רואים לאכילה, אין על זה את האיסור, מה שהתורה אמרה לו תשחית את העצה, ומותר לקצוץ את האילן. אם עכשיו יציעו לגיל לבנות קניון על המטע שלו, יכול לומר... זה כמו הקורות. כן, אם זה שווה את הזה, אז מותר. כן. עכשיו, אם הוא עדיין לא... כל דבר מותר. עדיין לא עושה קורות. אם אתה רוצה לבנות משהו... אתה צריך את המקום. הוא רוצה לבנות מגרש כדורגל. כן. נמכור כרטיסים אחר כך, רק לא בשבת. כל כרטיסים. מה אין כרטיסים? מהרווחים מהפרסמות. כן. אם זה מפריע לי בדרך או משהו? מותר. גם זה מפריע לי קצת, שאפשר... מה זה קצת? מה זה קצת?
לא, נגיד אתה עובר, אתה צריך לשים לב לזה, לא... לא, אתה יכול להוריד ענב, לא, הכוונה פה שלא יקצות, זה יקצות לך עד הסוף. אה, עד הסוף. אבל פה, להוריד ענב שמפריע לך, זה אין לך בעיה. אז אומרת המשנה, עכשיו, בשנת השמיטה, בשנת השמיטה, חוץ ממה שאסור לקצות כל הזמן עצי פרי, יש עוד דבר. אם יש פירות על האילן, אז אתה גורם הפסד לפירות שביעית. אסור לקצות פירות שביעית. אסור לקצות פירות שביעית כשהם ילכו לאיבוד. אם הפירות האלה ראויים לאכילה, אז אני קוצץ. בסדר, קצצתי, אבל הפירות האלה אני יכול לאכול אותם. אבל אם הפירות לא ראויים לאכילה, אם הייתי משאיר אותם על העץ, אז היה עובר חודש, חודשיים, היו הפירות מבשילים, היה אפשר לאכול אותם. עכשיו אתה גזמת את העץ לפני שהפירות הגיעו לבישול, אז גרמת שהפירות האלה הלכו לאיבוד. והתורה אמרה, והייתה שבת הארץ לכם, לא אוכלה, לא אוכלה ולא להפסד. או גם בגלל שאתה גוזל את הרבים, הרי פירות שביעית זה לא שלך. זה לא שלו ולא של אבא שלו, זה הפקר, זה של כולם. וכשהאדם הזה קוצץ את הפירות שביעית... לא? לא, העץ לא הפקר. כשאדם קוצץ את הפירות שביעית לפני שמגיע הזמן, אז הוא גוזל את הרבים. כי אם היה משאיר אותם, אז הפירות האלה היו מגיעים לידי בישול, והיו נאכלים. עכשיו שהוא קצץ אותם לפני הזמן, אז זה לא מתבשל. אז אומרת המשנה, ממתי אין קוצצים את האילן בשביעית? בית שמאי אומרים, כל האילן מי שיוציא. מזמן שהוא מתחיל להוציא את העלים בימי ניסן. מתחיל להוציא את העלים, ואז העלים האלו יוצא מהם פירות, תדע לך, כבר זהו, סטופ. אם היה מקדים לפני כן, היה יכול לקצת את האילן. זה לדעת בית שמאי. בית הלל אומרים, שיעור אחר. בית הלל אומרים, החרובים מי שישלשלו. מזמן שהחרובים מתחילים להיות כבדים ולהיות תלויים כמו שלשלת. והגפנים, מי שיגרעו, מזמן שיעשו גרעינים. מי שיגרעו, או מזמן שהענבים יהיו בשיעור של פול, פול הלבן, פול קטן. מזמן שהענבים הם בשיעור כזה קטן, אז אסור לך לקצוץ את האילן. והזיתים מי שינצו, מזמן שיש להם כבר את הנץ, הנצו הרימונים. מה? שיש את הזית הקטן קטן. לא משנה הגודל. אז מזמן שהגיע לשיעור הזה אסור לקצוץ את האילן. ושאר כל אילן מי שיוציא. הזית צריך להיות ממש אחרי הפרח ממש, כאילו, לא? מה ידע בין זית לבין שאר כל אילן? בזית, מי שיינץ, מי ישר שהוא יוצא. מי ישנה הגודל. כל אילן. זה הכל גם שיוצאים, למרות זה גודל. אולי באו מי שיוצא. בזה יש מחלוקת. רשי בעצמו, רשי פעם כותב שמי שיוציאו את הפרי, פעם הוא אומר מי שיוציאו את העלים. טוב, יש בזה מחלוקת בפירוש. בזית, כל השנה יש לו עלים. לא, בזית אמרנו מי שיינצו, אבל בשאר האילנות. בית שמאי אומרים כל אילן מי שיוציא. בית הלל דיברו על חרובים, גפנים וזיתים. ושאר כל האילן מי שיוציא. מה מי שיוציא? אז יש אומרים מי שיוציא את הפרי. מזמן שהתחיל לצאת הפרי. לפני שיצא הפרי, אז גם אם הייתה פריחה של האילן, עדיין זה לא נקרא שיצא הפרי. וכל האילן, כיוון שבא לעונת המעשרות, מותר לקוצצו. כל אילן, כיוון שהגיעו הפירות לעונת המעשרות, אז מותר לקצוץ אותו, כיוון שהפירות שנמצאים על האילן הם כבר לא ילכו להפסד, הם ראויים לאכילה. כמה יהיה בזית ולא יקוצנו, כמה יהיה בזית, כמה הזית מספק לך ויהיה אסור לך לקצוץ את הזית? רובע הקו זה קילו 300, קילו, כמעט קילו 400. כמה זה רבע מקילו 400? כמה? 300. רבע מקילו 400. איך, 200? קילו 400. לחלק ל-4. 350.
350? כן. אה, נכון, 350. מסכים? 1200 זה 300. עוד 50-50-50 זה 250. כן, זה בשיטה של העצלנים, אבל הזריזים עושים חשבון אחר. איך? שאל אותו. מי זה? עיינו. רבן שמעון בן גמליאל אומר הכל לפי הזית. רבן שמעון בן גמליאל אומר הכל לפי הזית, תלוי. איפה מדרן הלך פרק ד' של מסכת שביעית. בנות שוח שביעית שלהם שנייה, שהם עושות לשלוש שנים. רב יהודה אומר הפרסאות שביעית שלהם מוצאי שביעית, שהם עושות לשתי שנים. אמרו לו, לא אמרו אלא בנות שוח. אמרו לו, לא אמרו אלא בנות שוח. טוב, מה זה בנות שוח? זה בעזרת השם מחר אנחנו נלמד את זה. כן, היום בבוקר. אז זה מן הסתם שחלק כבר יודעים שאתמול העגלה לא רצתה לנסוע. אז היום בבוקר הייתי צריך לעשות קצת סיבוב בשביל שהמטעין יקבל טעינה. אז נסעתי באשדוד, נסעתי ליד הכולל של איפה שלמדתי לפני כמה שנים. וכשאני הייתי לומד שמה, אז הכל היה שם חורשות של עצים. זה לפני 5 שנים. לא, קצת יותר. הכל היה שם אדמה וחורשות של עצים. כשאני, בשנה האחרונה שהייתי שם, אז התחילו לעשות את ה... לבנות את המתחם שם. היום זה מתחם ענק, מלא בחנויות. מי שמכיר איפה ש... ליד מכללת סמי שמעון, אז ליד זה יש שם שורה, יש שם קניון ענק, מלא בחנויות. כן, פעם אני זוכר, לפני 10 שנים, אז היה לנו הפסקה, היינו נמצאים בכולל מ-9 עד 1, 1 הייתה הפסקה, מ-1 עד 2, ואחר כך מ-2 עד 7. אז בשעה הזאת, בצהריים, היינו אוכלים, ככה משהו מבין שמבין מהבית, ועושים קצת סיבוב, ככה לצאת לסוח בשדה. אז הכל היה שם חורשות של עצים, היה מקום מוזנח. איפה עברתי שם היום, אתה רואה, וואלה, מקום ענק, מלא בחנויות. אז אמרתי, תראה, יושב אברך, יושב לומד בכולל, כמה מטרים מהמקום הזה, כמה שנים, אז בינתיים עוד חנות ועוד חנות ועוד מתחם כזה, וזה מקום ענק. וזה הבקעה וזה בהתחלה זה היה מקום קטן, אני עוד זוכר שנהגים היו מגיעים מהנתיב ממול והיו מתפלחים, עושים כזה שמאלה בצורה שאסור. וזה צבא מקום ענק, עשו כיכר גדולה שם. תראה, אתה חושב, מישהו מסתכל מהצד בעיניים שלנו, קטנות, אז אתה רואה שזה יושב בצד, יושב שם בשקט, יושב ולומד, יושב ולומד, יושב ולומד. מה יצא ממה שהוא למד? יושב ולומד. ולבינתיים תראה עוד בניין ועוד בניין ועוד בניין ועוד בניין. תדע לך, בעיניים שלנו אנחנו לא רואים. אבל בן אדם שיושב ולומד, זה קטן לעומת מה שהוא בונה. זה קטן לעומת מה שהוא בונה, הוא בונה עולמות. הוא לא בנה קניון, הוא בנה עולמות מיום אחד שהוא לומד, לא מכמה שנים, משנים אין סוף. מה זה? זה כלום, זה שום דבר לא עומת מה שזה. כי אנחנו לא רואים את זה. איך כתוב? כי עין בעין נראה בשוב השם ציון. אנחנו לא רואים את זה, אבל העתיד לבוא, אז יהיה לנו עין מיוחדת, שאנחנו נוכל לראות את כל הדברים באספקלריה האחרת. היום אנחנו לא רואים את הדברים. אז זה נראה לך, בן אדם יושב ולומד, נו, מה יצא לי מהשעה הזאת שלמדתי? טוב, למדתי, יאללה. תראה בשעה הזאת, איך ההוא שם בנה איזה 10 בלוקים אחד על השני, מחר הוא יבנה עוד 10 בלוקים אחד על השני, מחרתיים הוא יבנה עוד 10 בלוקים, במשך שנה הוא בונה פה מקום ענק. תדע לך שביום אחד אתה עושה את מה, יותר ממה שהוא עושה בשנה, ביום אחד. רק מה שאתה עושה זה לנצח, ומה שהוא עושה זה... אני דיברתי פעם עם איזה גבאי של בית הכנסת, איפה שהייתי בבני ברק, אז היה גבאי של בית הכנסת,
כמה שנים אחרי החתונה באתי לשם, אז הוא שאל אותי, איפה אתה גר? אז אמרתי לו, באשדוד. הוא אומר לי, אני לפני 50 שנה סללתי את הכביש מבני ברק מתל אביב לאשדוד. אומר לי, אני סללתי את הכביש. אז אמרתי לעצמי, תראה, היום מיליונים נוסעים כבר, מיליונים נוסעים על הכביש הזה. מישהו יודע שאיזה בן אדם אחד סלל את הכביש, הוא עשה את זה, זה לא מעניין אף אחד, היום אנחנו נוסעים. החפץ חיים פעם ישב במשך 3 ימים, ישב על איזה סוגיה בשביל ללמוד הלכה. אחרי זה, כשהם סיימו את ההלכה, אז הוא כתב שורה וחצי במשנה ברורה. שורה וחצי. אז החתן שלו אמר לו, מישהו ידע, כשמישהו יקרא את השורה וחצי הזאת, אז הוא ידע שמאחורי השורה וחצי הזאת עומדים 3 ימים שאתה מפצח את הראש בשביל להבין. אז אמר לו, בוא אני אספר לך. ברוסיה, הצאר הרוסי החליט שהוא צריך לבנות מסילת רכבת שחוצה את כל רוסיה. לימים התברר שישיבת מיר ניצלה בזכות זה, הם הלכו, הם ברחו בזמן מלחמת העולם השנייה, הם ברחו לשנחאי, שם הם היו כל זמן מלחמת העולם השנייה. דרך יפן. אז הוא, הצאר הרוסי, יש לו שם אנשים כמו זבובים, הוא החליט, הוא צריך לבנות את המסילת רכבת. בתנאים לא תנאים, בשלג, באיזה... אז יושבו שם, היה שם איזה אבא ובן, שהם גם כן צריכים לעבוד את העבודות, הצאר אמר, צריכים לעבוד. אז הם עובדים, עובדים. אז פעם אחת, אז הבן שואל את האבא, אבא, תגיד לי, כשמישהו ייסע על הפסי רכבת האלה, אז הוא יחשוב שפעם ישבו פה אנשים בתנאים לא תנאים, ושמו עוד חלק במסילה, ועוד חלק במסילה, ועוד חלק במסילה, מישהו יחשוב על זה? עוד אם הרכבת תיסע, אתה דורך פה על אנשים, החי, אנשים נתנו פה את החיים שלהם. אז הוא אמר לו, מה זה מעניין אותנו מהאנשים? יש לנו את הצער, זהו. הצער אמר, אנחנו עושים. אז אמר לו, החפץ חיים, שמעת מה שהוא אמר? הוא על פסי רכבת כאלה, הוא אומר, מה אכפת לי מה שאנשים יחשבו? יחשוב שעבדו על המסילה, לא יחשוב שעבדו על המסילה. יש צער, אנחנו עושים. הוא אומר לו, מה זה מעניין אותנו אם יחשבו 3 ימים עבדתי על השורה הזאת של המשנה ברורה או לא? אני לומד בשביל שהקדוש ברוך הוא אמר ללמוד. מה זה מעניין אותי אם אנשים ידעו כמה זמן עבדתי על המשנה ברורה הזאת? אבל זה אמת, תראו, על כל שורה, על כל לימוד, על כל קטע, בן אדם עובד, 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 עובד. אבל ככה בן אדם משלים את הבניין הרוחני. למה אנחנו אומרים, תלמידי חכמים נקראים בוני עולם, לבנות, כי הם באמת בונים. בן אדם בונה, כל בן אדם הוא קבלן בניין. כל בן אדם הוא קבלן. יש בן אדם שהוא קבלן בסולל בונה, ויש בן אדם שהוא קבלן בבניין האישי שלו. לא פה, איפה שבן אדם גר, פה זה כמה שיהיה בית חזק, זה עראי, שם למעלה זה הבית הנצחי. שם אתה קבלן, שלך. אתה בונה, יש לך את התוכנית, מה שתבנה, שם תהיה. תבנה רחב, יהיה לך מקום רחב. תבנה קטן, יהיה לך מקום קטן. מה שאתה תרצה, לפי התוכניות, מה שבן אדם מכין. לכן אנחנו נקראים בונים. כל בן אדם בונה. והבניין הזה, תראו מה ששמה במשך כמה שנים, תראו איזה מקום יפה עשו. אנחנו כל ערב בן אדם בונה לעצמו עוד ועוד ועוד. פי אלף, פי מיליונים. אין לנו בכלל לתאר, כמו שכבר דיברנו, מה זה נצח. עם הגרגירים, מי שלא זוכר, אז מי שזוכר, יגיד לי, מי שלא זוכר. מה זה, מה אנחנו עושים בזמן שבן אדם עושה עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד לימוד, ועוד לימוד. נצח נצחים, זה הבניין, זה הבית הרוחני של האדם. קדוש ברוך הוא יעזור לנו, כי דברי תורה צריכים חיזוק. תמיד דברי תורה צריכים חיזוק. אומר רש"י, במסכת ברכות, בדף ל"ב, שיתחזק בהם האדם תמיד בכל כוחו. הגמרא אומרת, דברי תורה צריכים חיזוק. אומר רש"י שיתחזק בהם האדם תמיד בכל כוחו. תשמע את כל הכוח. על מה כל הכוח? שתלך ללמוד. אתה לא יודע כמה יצר הרע מפריע, רק לא זה, רק לא זה, רק לא זה. למה? כי הוא יודע, יצר הרע יודע. ברגע שמתחילים עם הלימוד, אתה פשוט שורף אותו, אתה הורס אותו. הגמרא אומרת, ונסיים, הגמרא אומרת שזכה נעשית לו סם חיים. לא זכה, נעשית לו סם המוות.
אז אבן נזר אומר פירוש מתוק. הוא אומר, זכה, אם האדם זכה, אז התורה נעשית לו שם חיים. אה, זה שם חיים, חיים הם למוצאיהם. הוא אומר, אבל אם הוא לא זכה, אם הוא לומד, לומד. הוא אומר, נעשית לו שם המוות. לא, לא. ליצר הרע שלו, היא נעשית שם המוות. אם הוא זכה, אז זה פשוט שהיא הורגת את יצר הרע שלו. אבל לא רק שהורגת את יצר הרע שלו, עוד עושה לו, מחיה אותו. אבל יש אדם, הוא לא זכה, הוא לומד. אז שמע, אתה לא תפסיד, את יצר הרע שלך, היא תהרוג את התורה שלך. הקדוש ברוך הוא לא מקפח אף אחד. אורך ימים בימינה, בשמאלה אשר בכבוד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. יחנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש